בוקר טוב. רגע, רואי, זה לא הצד שלי. אמרתם אורי, לא אומרי. אני חושב שמה שאני הכי מתחבר בחברה זה אנשים. המון אנשים שפשוט מוכנים ורוצים לעזור לך. כיף לי שיש כאן גם חבר'ה צעירים שאפשר לדבר איתם על הכל ושהם פחות או יותר בגילי, גם יותר מבוגרים וגם אנשים יותר מנוסים בחברה שאפשר להתייעץ איתם. כולם בגובה העיניים, קול של כל אחד נשמע. מרגיש פה שבאמת לכל אחד אכפת לעזור לאחרים, לתת מהידע שלו. זה מתחיל באנשים קודם כל. אני אוהב את זה שבסוני גם אנשים באים לעבוד, אבל הם באים לעבוד וליהנות מזה. הרגשה של בית שני באיזושהי צורה. האנשים פה הם אנשים שבדרך כלל באמת מאוד כיף לבוא, לדבר, לשבת ולשמוע מהם. משדרים את השייכות, את האכפתיות. אתה יכול להרגיש חופשי להיכנס לחדר של כל חבר הנהלה ולשאול שאלות. אנחנו לומדים, מעריכים את הדעה שלנו, נותנים לנו להתנסות, נותנים לנו להתמקצע. אז ההכשרות פה זה לדעתי אחד הדברים המצוינים שיש. לי באופן אישי זה חשוב שהעובדים יקבלו כלים. שעושים פה בעצם נותנות את האפשרות לאנשים קצת ללמוד דברים שהם קצת לפעמים מחוץ לתחום שלהם, קצת להתפתח לדברים חדשים. הקבוצות ספורט זה אחד הבונוסים הגדולים. זה חלק גדול מהכיף של להגיע לכאן. יש פה קבוצות ריצה, קבוצת כדורסל, קבוצת שחמט. כולם ביחד ומפרגנים אחד לשני ומשחקים אחד עם השני. סוג של הכל בשביל הספורט. אולי נעשה איזה משחק כדורסל בין הקבוצות. יש אווירה מאוד כיפית, מאוד חברותית. אנחנו יושבים כל הצוות ביחד, אבל זה עדיין גורם לנו להתערבב עם צוותים אחרים, לשבת עם צוותים אחרים. באמת האווירה כאן החברתית היא כזאת שמאפשרת לנו קצת להיפתח יותר. גם פה יש שיתוף פעולה נהדר. ממש אווירה חברית. אנשים שפוגשים פשוט במסדרון, מאוד נחמדים. לא מזמן יצאנו ליום כיף, טיילנו, עשינו אחרי זה על האש. זה משהו שאנחנו מחכים לו וזוכרים אותו ומדברים עליו גם בשנים אחרי. מרימים כוסית, יוצאים לאיזה בר, ערב עם סושי נחמד בחברה. פעם בשנה לצאת להתאוורר קצת כל הקבוצה, ארגן איזה יום משותף אחד בין קבוצת המק לקבוצת הפאי. לעשות קירוב לבבות. יש לי צוות מעולה, באמת מקצוענים, אחלה חבר'ה. תמיד זה כיף שיש איתך עוד אישה בצוות שאת יכולה להתייעץ איתה, לדבר איתה על כל מיני נושאים. כשהכל התחיל, באוקטובר 2023, הכל נקטע, זה לא היה צפוי. לעצור הכל, לעזוב הכל במצב שהוא היה. אני מרגישה שסוני סמיקונדקטור ישראל זה מקום מאוד מכיל. קיבלתי המון תמיכה. לא היה יום שעבר שלא הבוס הישיר שלי שאל אותי מה איתך היום, יש משהו שאני יכול לקחת ממך. היחס שאני קיבלתי יכול לשמש דוגמה למקומות אחרים, ראוי להערכה. אני מרגיש שיש הרבה מאוד גמישות בצורה שאנחנו עובדים בה. תמיד יש לאן לשאוף פה, ואני מחכה כבר לאתגר הבא. להיות מהנדס בסוני זה משהו שאפשר לומר אותו בגאווה. זה מקום שמקבלים אותי ככה כמו שאני. הדרך שבה אני מנוהל, מבחינתי דוגמה לאיך צריך לנהל. הוכחה טובה לכך שסוני הוא מקום טוב להיות בו, היא למעשה שיש הרבה כמוני שיותר מ10 שנים בחברה. מאוד חשוב להכיר מה אנשים אחרים עושים, במיוחד אנשים שאת לא פוגשת אותם כל יום. אני לפעמים נכנסת במסווה שאני צריכה מטען ומכירה אנשים חדשים. השונות פה וההטרוגניות זה כוח שלנו, זה יתרון שלנו. מעבר למקום עבודה, הוא סוג של משפחה. אז יצאנו צנוניות? זה מביך, אוקיי. אני בעד לחתוך בשיא. חבר'ה, שקט! איך אני אענה? סתם. חבר'ה, שקט! מההתחלה או מהאמצע? בוא תספר לכולם עכשיו עם איזה צוות אתה הכי אוהב לעבוד. צ'או. סתם!